To you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday. היקרה, זה רק עניין של להגיד לך מזל טוב ליום ההולדת שלך, שיהיה לך כל טוב ועד 120, ושתהי מאושרת, ושיהיה לך בריאות טובה, ושתרגישי טוב, ושיהיה לך רק טוב. עד 120, הרבה בריאות, הרבה אושר, הרבה נחת מכולנו, ושיהיה לך רק טוב. ואני מאוד מאוד אוהב אותך ומאוד מאוד מתגעגע אלייך. ורק שתהי בריאה ושיהיה לך בריאות ועד 120. כל טוב אמא. עד 120. אני מאחלת לך מכל הלב מזל טוב, אביבי ומלבב. הרבה בריאות, שירה ומנגינה, שתמשיכי באהבה לטפל בגינה. הרבה נחת מכל הסבבים, שאותך מאוד מאוד אוהבים. שלום סבתא אלה מברזיל הרחוקה, מזל טוב ליום הולדת. חבל שאנחנו לא יכולים להיות שם, אבל שיהיה לך המון כיף ותהני ומזל טוב. ביי ביי. מזל טוב סבתא אלה, הרבה שנים של בריאות ואושר, אני אוהבת אותך. מזל טוב סופר סבתא. סבתא אלה, המון מזל טוב, מתגעגעים מאוד, נתראה בקיץ. סבתא אלה היקרה, מזל טוב ליום הולדתך. תמשיכי להיות כזאת סבתא טובה, אוהבת, דואגת ומפנקת. מאחלים לך הרבה שנים של אושר, בריאות ונחת. אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד. סבתא, מה נשמע? זה תומר, כמו שאת רואה. אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב ליום הולדתך. אני מאוד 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 מתגעגע אלייך. איש לי בדיש, ומחכה לראות אותך. ורק שיהיה לך רק טוב עד 120. נשיקות. היי סבתא, זה דרור. רוצה לאחל לך מזל טוב ליום הולדתך ה-91. באמת שתהיי בריאה ושתרגישי טוב ושתשמרי על עצמך, ומאחל לך שמחה וכמובן בריאות, ומחכה לראות אותך בקרוב. אז תהני מהיום הולדת, ואנחנו נדבר בקרוב ונתראה בקרוב. ביי. נשיקות, אוהב אותך מאוד. להתראות. היי סבתא, רציתי לאחל לך מזל טוב, Happy birthday. אנחנו ממש מתגעגעים, ואני מחכה לראות אותך בעוד חודשיים, ואני רציתי לאחל לך המון מזל טוב, ושתהיי שמחה ושתרגישי טוב, ואני ממש אוהבת אותך, ואני can't wait to see you soon. ביי סבתא. מזל טוב יום הולדת 90, את מאוד גדולה בשבילי, ושיהיה לך הרבה מתנות, כיף, נשיקות, זהו סבתא אלה. אני מאוד שמחה שיש לך יום הולדת, יהיה לך יום הולדת שמח, שיהיה לך מתנות מהשמיים וגשמים, פחות גשם, שיהיה לך כיף, יהיה לך חם וביי. יום הולדת שמח. סבתא אלה, אני אוהבת אותך מאוד. ביום הולדת שלך, מה יש? מזל טוב! הרבה מתנות. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Safta Ella. Happy birthday to you. מזל טוב סבתא אלה, הרבה שנים של בריאות ואושר. אנחנו אוהבים אותך.
Happy birthday.